בוקר טוב לכולם. אנחנו נתחיל הבוקר בתרגילי יוגה על מזרון או על הרצפה. מצאו לכם שטיח, שטיחון קטן, מקום שיהיה לכם נוח, ואנחנו נתחיל את הפעילות שלנו. אנחנו נצמיד כף רגל לכף רגל, גב ישר, נשימות. אפשר גם טיפה לדחוף את הרגליים למטה, קצת מתיחות על הבוקר, דבר מצוין. כן, יש כאן פעילות מאוד מאוד טובה לרגל, לגב. נעבור לתרגיל שני, ישיבה מזרחית. אנחנו נשים יד על ברך נגדית, והיד השנייה פונה אחורנית, מלווה במבט. יד שנייה מלווה במבט. אנחנו מותחים פה את כל חגורת הכתפיים, עובדים יפה על קירוב שכמות. תרגיל נפלא לבוקר. שוב נעשה את זה. נחליף ידיים. שוב. נחזור אל האמצע, ניקח קצת נשימות. שאיפה מהאף, נשיפה מהפה. נעבור מכאן לעמידה על 6. כן? 6 זה נקרא ידיים, ברכיים, כפות רגליים. כן? ובפוזיציה הזאת אנחנו נקמר את הגב. נקמר ונקער. גב כמור, גב כעור. אנשים שסובלים מכאבי גב, תרגיל מצוין. כשאנחנו בגב כמור, אנחנו נושפים, מוציאים אוויר. כשאנחנו בגב כעור, כמור, מוציאים, לוקחים, לא לשכוח. תנשמו בצורה טבעית, כשנוח לכם, שמסתדר לכם. לא לעצור נשימה. מעולה. ומכאן אנחנו נעבור לשכיבה על הגב. תרגיל מאוד מאוד חשוב לבוקר. כן, אנחנו כאן מרימים אגן, מקפצים ישבנים ומורידים. הרם כמה שאפשר, ידיים מונחות ברוגע על הרצפה והורד. והרם הורד. לא לשכוח לנשום בחופשיות, להרגיש איך כל הגוף עולה למעלה, הכל כאן עולה, כאן הבטן נכנסת פנימה, הגב עולה למעלה. תרגיל מצוין לבוקר. יוגה בוקר זה פשוט כיף. מעולה. ומכאן אנחנו נחזיק את שתי כפות הרגליים, נשתדל. מי שלא יכול להגיע לכפות הרגליים, יכול להחזיק גם בברכיים. ובתנועה של נדנדה, אנחנו ננוע קצת מצד לצד, לשמור על שיווי משקל. כיף של תרגיל. אפשר גם להניח את הראש, מי שמגיע, מי שלא פשוט לעלות ולעזור קצת
לתנועה. מצוין. תרגיל כיפי, משחרר, פשוט נעים. ומכאן אנחנו נעבור, היינו קודם בעמידת 6, עכשיו אנחנו נעשה עמידת 4. מה הכוונה 4? כפות ידיים וכפות רגליים, ואנחנו מרימים את הישבן גבוה, כן? אנחנו עושים מעין פירמידה כזאת, כן? מרימים, נשארים מספר שניות, ומורידים ברכיים, כן? זה התרגיל. תרגיל מצוין לחילוף החומרים. פשוט כל הגוף עובד, וכאשר לוקחים תרופות, זה מאוד חשוב לעשות תרגילים שעובדים על שיפור המטאבוליזם. חילוף חומרים טוב יותר, טוב לכל היום, גם לאכול ארוחת בוקר אחר כך טובה, זה עוזר גם לזה, גם לתרופות, ובכלל ליום טוב ולאורח חיים בריא. נמשיך שוב. יופי, תרגיל מצוין. מי שקשה לו לא חייב להישאר הרבה. אפשר גם להרים ולהוריד. זאת אומרת, להרים ולהוריד. אפשר גם קצת לשחרר כפות ידיים. כן, לשחרר. אני יודעת שקצת קשה להיות על כפות הידיים. יש אנשים שיש להם בעיות במפרקים, תעלה קרפלית, כל מיני בעיות בגידים. זה לא פשוט. מי שמרגיש שממש לא יכול לעשות את זה, אז אפשר לעשות את זה בפחות משקל. רק ככה, כמו שעשינו קודם, בתרגיל הקודם, או לעשות את זה, כמו שאמרתי, מספר שניות פחות. אוקיי? גם שנייה, 2 זה מעולה. נחזור על זה שוב, עוד פעם אחת. להרים. כן, מעולה. מרימים. ומורידים. מעולה. אנחנו נעבור מכאן לעלייה, לאט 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 לאט, לעמידה. אנחנו נשחרר את הידיים, נשחרר רגליים, אפשר גם תפיחות קלות ככה עד לכאן, בדיוק, ואז אנחנו ננסה לעמוד על רגל אחת. תרגיל מאוד חשוב. הוא גם מרכז את כל המאמצים שלנו מהראש עד למטה בצורה יעילה ביותר. אני אראה את התרגיל ואני אראה את האפשרויות לעשות את זה גם בצורה אחרת. אז בואו נעשה ככה. ננסה לעמוד על רגל אחת, לקרב את השנייה אל הברך, להתרכז, ידיים לצדדים, ואנחנו נוריד. אוקיי? כמובן שאנחנו עושים את זה גם ברגל השנייה. תמיד צריך להיות איזון בין איברי הגוף. אז אנחנו גם נרים לכאן, וידיים לצדדים. גם אם קשה קצת ומאבדים שיווי משקל, אפשר לעצור, לעמוד, לנוח רגע. אפשר, מי שיכול, יכולה, להרים את הרגל גם גבוה יותר. זה גם אפשרי. אני נתתי את האופציה של רגל נמוכה, כמובן שאפשר להרים גבוה ואפילו להשעין. אוקיי? אז כך שזה אפשרי, כל אחת ואחד עם הגמישות שלו יכול לאתגר את עצמו. חוץ מזה, שאנחנו מתחילים בבוקר, עושים תרגילים, אחר כך זה משתפר, מפעם לפעם זה משתפר, אפילו מתרגיל לתרגיל. נעשה את זה עוד פעם אחת, וכמובן ששוב אני אומרת, לא להיבהל אם מאבדים שיווי משקל, תמיד אפשר לחזור לזה, לא קורה שום דבר. אנחנו פשוט ננסה שוב עם הרגל השנייה, אוקיי? ואנחנו נשמור, אפילו אפשר להזיז קצת ידיים ולתת לגוף קצת לנוע. אנחנו בסיום של סשן של תרגילים, אז תמיד לתת לגוף בסופו של התרגיל קצת הרפיה, קצת לנוח, ואנחנו נשחרר את הגוף. תרגיל אחרון שלנו להיום זה תרגיל של הטיה קדימה של הגוף, ואנחנו נלך עם היד, דווקא עם היד של הרגל, אוקיי? לא היד הנגדית, יד של הרגל זה כדי לשפר את שיווי המשקל.